מעברים, כתבה ריקי זקן. מעברים, כולם עוברים, בין כל מיני מעברים, יוצאים, נכנסים. דלת נפתחת, דלת נסגרת, דלת נסתרת. בכל כניסה יש יציאה אחרת. כל יום עוברים בין כל מיני מעברים. יוצאים מתוך לילה אל בוקר לבן. יוצאים מתוך שמיכה אל פרחי אגן. אל פרח מחייך, אל פרח ביישן, פרח סגור שנפתח. עוברים מעברים, מטפסים למעלה ולמטה מדרדרים. לפעמים פוחדים לעבור את הדלת מן הצד הבטוח והמוכר אל הצד שלא סיפר לפניכם שום דבר. עוברים מעברים, ועל כל דלת משתנה השלט, מאחורי כל דלת מסתתר שיר אחר. כל שיר מעורר, מאחל לכל עובר אושר ואושר.